היי לכולם, אני חן מזרחי, מכן במטבח, ובסרטון הזה אני הולכת להראות לכם איך להכין סופגניות קלאסיות במילוי ריבת תות. באמת, עזבו אתכם מסופגניות קנויות. אחרי שתראו את הסרטון הזה, אתם לא תרצו לאכול שום דבר אחר חוץ מהסופגניות האלה. כמה טיפים וטריקים קטנים וטובים אתם בדרך הנכונה להכין את הסופגניות הכי טעימות שתכינו בחיים. אז יאללה, בואו נעבור למצרכים שלנו. יש לי פה קמח, שמרים יבשים. אני תמיד כמעט משתמשת בשמרים יבשים בבצקים, סוכר, מלח, שמן, ביצים, תמצית וניל, מים. אלכוהול כלשהו, אני משתמשת בארק, אתם יכולים גם בוודקה, בברנדי. יש לי פה קערה, מיקסר עם ובלישה, אני מתחילה מהניפוי של הקמח בבצקים. אני מנפה את הקמח כדי שהבצק יצא יותר אוורירי. זהו, אני מוסיפה את השמרים. בעצם את כל החמרים היבשים שלי, את השמרים, את הסוכר ואת המלח. כן, אני מוסיפה מלח כבר עכשיו, כי אני משתמשת בשמרים יבשים. תמיד אומרים לא להוסיף מלח עם השמרים, אבל בדרך כלל זה כשמדברים על שמרים טריים. כשמשתמשים בשמרים טריים, אז המלח באמת יכול לפגוע בשמרים. פה בשמרים יבשים זה לא כל כך רלוונטי. אני מערבבת קצת את החומרים היבשים עד שהכל מתערבב על מהירות נמוכה. טוב, עכשיו אני מוסיפה את השמן, את הכל חוץ מהערק בעצם, את השמן, את הביצים, תמצית וניל, ומים. את הארק אני אוסיף בסוף, כי הארק, האלכוהול בעצם, מפריע לכל ההתפתחות של הגלוטן, ואני לא רוצה שהוא יפריע. אז אני לשה את הבצק 10 דקות, עד שהוא הופך להיות כזה רך, אבל קצת דביק. לא ממש יבש, הוא צריך להיות קצת דביק הבצק. על מהירות נמוכה. עברו 10 דקות, עכשיו אני מוסיפה את הארק. אני מוסיפה לבצק וממשיכה ללוש אותו עוד איזה 2 דקות עד שכל הארק יטמע טוב טוב בתוך הבצק. זה ייראה בהתחלה קצת מוזר עד שהוא יתגבש ממש בתוך הבצק. זהו, הבצק שלי סיים את הלישה שלו. אתם רואים ככה, זה צריך להיות, רוב הבצק צריך להיות עליו ולישה. רגע, אני אראה לכם. ולמטה יש כזה בצק דביק, וזה בסדר. ככה, זה בדיוק המרקם שאני רוצה את הבצק שלי. אני קודם אשמן לי פה קערה עם קצת שמן. אני מעבירה את הבצק לקערה. ונותנת לו התפחה של שעה וחצי, שעתיים, עד שהוא מכפיל את נפחו. ככה ננסה לעשות לו ככה יפה. מציעה את כל הבצק. אני מכסה בניילון נצמד. והבצק שלי תפח יפה, יפה, יפה. אנחנו עכשיו, תקשיבו, יש שתי שיטות להכנת סופגניות. שיטת הרידוד והקריצה של העיגולים, שזה מה שאני הולכת לעשות עכשיו, ושיטה של פשוט לקרוץ לקחת עיגולים, גולי בצק מהבצק, לכדרר ולשים. אני גיליתי אחרי הרבה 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 פעמים שהכנתי סופגניות, בינתיים אני מקמחת פה את המשטח, שהשיטה של הרידוד והקריצה בעזרת קורצן עגול הרבה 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 יותר טובה ומניבה סופגניות הרבה יותר יפות ואחידות בצורה שלהם, ולדעתי גם מבריריות. אז אני מקמחת טוב טוב את משטח העבודה. חשוב הקימוח הטוב הזה כדי שנוכל להוציא את העיגולים אחרי שנקרוץ בקלות, בלי שהם ימתחו, ואז בעצם כל הצורה של העיגול תהרס לי. אז חשוב הקימוח הזה. אני מוציאה את הבצק שלי למשטח המקומח שלי, ושים את זה בצד רגע, מקמחת גם פה למעלה, ואני מתחילה לרדד. אני מרדדת לגובה של 1.5 סנטימטר, בין 1.5 ל-2 סנטימטר,
זה הגובה האופטימלי, לא יותר, לא נמוך מ-1.5 ולא יותר מ-2, כי זה יותר מדי עבה או יותר מדי דק. אז עכשיו זה לא משנה איזה צורה אני מרדדת, אנחנו קורצים את הבצק לעיגולים, אז זה באמת, באמת לא משנה איזה צורה אני עושה לי פה. בוא נראה. חשוב לראות שהבצק לא נדבק למשטח כל הזמן שמרדדים, כל הזמן להזיז אותו, שלא ידבק לי. נראה לי בסדר, אחלה. טוב, עכשיו אני עם קורצן. אני ממש ממליצה לקנות סט קורצנים עגולים. זה אחלה של דבר כשרוצים לקרוץ דברים עגולים. טוב, אני טובלת את הקורצן בקמח כדי שזה ישתחרר לי בקלות, ואני קורצת בקריצה טובה ובלי לפחד לקרוץ. עכשיו, אני לא קורצת ואז מוציאה, אני ישר מוציאה את העיגול לתבנית שגם קימחתי אותה טוב, כדי שוב שנוכל להעביר בקלות את העיגול בצק לשמן, כדי שהוא לא, הבצק לא ידבק לי למשטח ואז יהרוס לי את הצורה של הסופגניה. אני שוב, אני קורצת ואני ישר מוציאה. אני ישר מוציאה כי אני לא רוצה שאם אני אמשיך לקרוץ, אז הבצק פה יכול לחזור להידבק לי לבצק שמכסה אותו. ואז שוב, אם אני יוציא, הוא ימשוך אותו ויהרוס לי את הצורה היפה, העגולה שאני רוצה לסופגניה. אז אני ממשיכה לקרוץ לי פה. עיגולים. זהו, פה אני באחרון. אני פותחת. ומניחה בתבנית. עכשיו, מן הסתם נשאר לי פה עוד בצק. אנחנו לא נזרוק אותו. אני ארדד סוף אותו שוב לכדור בצק. אני נותנת לו 5 דקות מנוחה, ואז אני ארדד אותו שוב וקורץ עוד עיגול. וככה שוב, ועוד עיגולים ועוד עיגולים, עד שבעצם נגמר לי הבצק. אני אחסה אותו במגבת שלא יתייבש. טוב, עברו 5 דקות. לא צריך יותר, 5 דקות זה מספיק, רק כדי שהבצק יתגבש שוב פעם לכדור. אם אנחנו ישר נעשה, אז תהיה לו נטייה פשוט לחזור בחזרה כשנרדד אותו. אני מקמחת שוב פעם. אותו דבר, מרדדת. זהו, אני חותכת. אני טובלת בין קריצה לקריצה. חשוב לטבול את הקורצן בקמח כדי שהקורצן לא ידבק לי לבצק. בינתיים הכנתי לי פה עוד תבנית. אני מניחה את זה פה. ואת הבא בתור אני כבר אניח בתבנית החדשה. עכשיו, שוב, אותו דבר. סיימתי לקרוץ. יצאו לי פה 2? לא. שוב, אוסף את הבצק לעיגול, נותנת לו מנוחה, כמה דקות, ושוב פעם. עכשיו זה אחרון. אחרון יוצא קצת מצ'וקמק, אבל לא נורא, עדיין יצא טעים. טוב, עכשיו אני מכסה במגבת. טיפה קמח, אני מפזרת עליהם, כדי שהמגבת לא תדבק לי, ונותנת להם לטפוח 40 דקות מנוחה. זה הכל. אז אנחנו נתראה עוד 40 דקות. בינתיים אני ארגן לי את כל החומרים למילוי. טוב, בינתיים שהעיגולים של הבצק נחים לי בנחת, אני מכינה את המילוי של הריבה. זה פטנט גאוני. קניתי בקבוק לחיץ כזה באחד מהסטוקים, 5 שקל זה עלה לי, וזה פשוט אחלה של דבר למלא איתו ריבה. זה לא מלכלך, זה מדויק, כל סופגניה וסופגניה מקבלת ריבה כמו שצריך.
ובעיקר זה לא מלכלך. קיצור, אחלה של פטנט. אני מעבירה את הריבת תות לבקבוק הלחיץ. ואם אתם משתמשים בריבת תות עם הרבה חתיכות של פרי במרקם גס יחסית, אז אני ממליצה להעביר את הריבה דרך מסננת, ואז לשים אותה בתוך הבקבוק. זהו, אני מניחה את הריבה פה, ואז יהיה לנו הרבה יותר קל למלא ככה את הסופגניות. אתם תראו, יש עוד איזה משהו קטן שאנחנו נעשה בסופגניות, כדי שהריבה תגיע כל הדרך לכל אורך הסופגניה, ולא רק בלמעלה. אוקיי, הסופגניות שלי תפחו להם פה. אני כבר התחלתי לחמם את השמן. עכשיו, חוק מספר אחד, לא יודעת איזה מספר, סתם, חוק מספר אחד במבוא לסופגניות. לא לתגן את הסופגניות בשמן חם מדי, אחרת הסופגניות יעשו מבחוץ ובפנים זה עדיין יהיה בצק ולא מוכן. הסופגניות צריכות להתגן בחום בינוני, לא נמוך מדי, לא גבוה מדי, בינוני. ואם יש לכם הטמפרטורה, צריך להיות בין 160 ל-170 מעלות. בוא נראה אם זה הגיע, הגיע, 162, מעולה. אז אני מתחילה לטגן את הסופגניות. עכשיו, את הסופגניה אתם יכולים להעביר בידיים, אבל היא כל כך עדינה שאני מעדיפה להשתמש בספטולה, נראה לי, קוראים לזה, ספטולה קטנה כזאת, או בסכין למריחה רגילה. את הסופגניה אני מניחה הפוך בשמן. עכשיו אתם רואים, השמן לא קופץ ומבעבע יותר מדי ורוקד, זה ככה צריך להיות. הסופגניות לא אמורות להתאגן בשמן חם מדי, כמו שאמרתי מקודם. אני מניחה את הסופגניה הפוך. למה הפוך? אם אתם תניחו אותה לא הפוך, אז היא פשוט לא תתאזן בתוך השמן בטיגון, והיא כל פעם תנסה להתהפך בחזרה, וזה לא יהיה נחמד. אוקיי, בואו נשים סופגניה אחרונה. אני בדרך כלל מתגנת 4 ביחד, תלוי באיזה גודל אתם מתגנים את הסופגניה. 1.5 דקות בין 2 דקות מכל צד. טוב, עבור 1.5 דקות, עכשיו אני הופכת אותם. בדיוק 1.5, לי זה יוצא בדיוק 1.5 דקות. אני הופכת אותם לצד השני. ונותנת להם להתאגן על הצד השני גם 1.5 דקות. טוב, סיימתי. הצד השני גם משכים יפה. עכשיו האלכוהול שהוספנו לבצק מקודם, מה שהוא עושה הוא גורם לבצק, איך שהוא נוגע בשמן, להתנפח ולהיות אוורירי כזה. וטוב, בגלל שנקודת רתיחה של האלכוהול היא יותר נמוכה מאשר מים, אז הוא ממש מנפח את הסופגניה ואת הבצק וגורם לה להתנפח ולהיות עברית. אני אמשיך לתגן את כל הבצק שלי, את כל העיגולים. הוי, אתם רואים, אל תעשו את זה, שזה לא ייגע אחד בשני, כי אחרת זה הורס את הצורה, אז תניחו אותם במרחק אחד מהשני, ולא כמו שעשיתי. בקיצור, אני אסיים לתגן פה את כל הסופגניות, ואז אנחנו נמלא בריבה. טוב, סיימתי לתגן. עכשיו אני מתחילה למלא בריבת תות. עכשיו יש לי פטנט גם עוד אחד מגניב וקטן. אני משתמשת בקש כדי ליצור חור. כשאני מסיימת לתגן את הכל, את כל הסופגניות, רק אז אני יוצרת את החור, כי אני לא רוצה כשהן ממש חמות ואז כל העדים יוצאים ואז הן לא יישארו עסיסיות כל כך. אבל כן, שהן קצת חמימות, כי אז המילוי של המילוי נתפס יותר טוב בסופגניה כשהיא קצת חמה. אני עושה בעצם מין תעלה בסופגניה, ולא לפחד לעשות תעלה, כמובן שלא לצאת מהצד השני, אבל ליצור תעלה נחמדה כדי שיהיה המקום מכובד למילוי בתוך הסופגניה. אם אין לכם במקרה קש, אפשר גם אם קחו עיפרון, תצפו אותו בניילון נצמד, ועם הקצה של העיפרון גם תיצרו חור. עכשיו החור הזה אני יוצרת, אני לא רוצה ליצור עם זה חור, כי זה עבה מדי. אם אני אנסה להכניס את הבקבוק הזה עד הסוף, וזה ייצור לי חור גדול מדי פה, ואני לא רוצה שיהיה פה חור גדול מדי, אז בגלל זה אני יוצרת קודם את התעלה הזאת. עכשיו אני ממלאה
בריבה. אני פשוט מניחה את הפיה למעלה ומתחילה ללחוץ וללחוץ וללחוץ. אל תפחדו, תלחצו, אנחנו רוצים הרבה מילוי. עד שזה מתחיל לצאת מלמעלה, בדיוק ככה. זהו, עוברת לסופגניה השנייה, לוחצת, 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 לוחצת. עד שזה יוצא. טוב, עכשיו אני מפזרת אבקת סוכר על כל היופי הזה. עכשיו, אם אתם מקפיאים את הסופגניות שהן נשמרות ממש יפה בהקפאה, אז אל תשימו אבקת סוכר. אבקת סוכר תשימו אחרי שאתם מוציאים אותן מההקפאה. תראו איך הן יפות. מהממות. באמת, לא צריך ללכת לקונדיטוריה, לא למאפייה, תכינו בבית. הכי טוב, אתם יודעים מה יש לכם בתוך הסופגניה. אתם כמובן יכולים לעשות מילוי כיד הדמיון, איזשהו מילוי שאתם אוהבים. יאללה. בוא נטעם. חיכיתי לרגע הזה. טוב, בוא ניקח את זה. יאללה. אני רוצה רק לחצות אותו באמצע, כדי שתראו כמה הבצק רך ועברירי. טעים ממש, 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 ממש טעים. הבצק עברירי ורך. אין יותר בצק עברירי מזה, תראו כמה הוא עברירי. והבצק גם לא מתוק מדי, ככה שהוא יכול להכיל בקלות את הריבה המתוקה ואת האבקת סוכר. מבחינת איזון טעמים זה פשוט מושלם. וואי, איך טעים. טעים. וואי, וואי, וואי. יאללה. רוצו להכין. תשלחו לי תמונות של דברים שאתם מכינים. אני ממש אוהבת לראות את הדברים שאתם מכינים. אז אם אתם רוצים לראות את המתכון המלא, כנסו לאתר שלי. ותירשמו לערוץ היוטיוב והפייסבוק כדי להתעדכן בעוד סרטונים שאני מעלה. תודה שצפיתם בי. מקווה שנהנתם. אנחנו נתראה בסרטון הבא. ביי ביי.